סיכום שבועי, הפעם מהדורה מיוחדת, היא לא תשודר מפה כמובן, אבל נותן לכם קצת הרגשה של טוקיו ב-24-48 שעות האחרונות שיש לי. אז אנחנו נדבר על התיקון שקורה כרגע, על הירידה של המדדים, האם זה יימשך, כמה זה יימשך, האם זה חריג, האם אנחנו חווים את תחילתה של הנפילה הגדולה. נסתכל בנתונים, נסתכל במספרים, כמובן אחרי שאספתי את המידע מכל המומחים. סיכום שבועי, מהדורה מיוחדת, התיקון שקורה ממש ברגעים אלה. אתם מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. זהו, חזרתי לפה. אז אהלן, מה העניינים? מה קורה? מה המצב, חברים? אני מיכה מאמריקה, אני אביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל כל מה שאתם רואים פה על דעתי בלבד. איננו המלצה לפעולה, כמובן איננו יועץ פיננסי. למי שלא יודע, אני נמצא כרגע עדיין בטוקיו, מי שלא הבין את זה מהפתיח. רגע, אני בחדר עם איזה אור מוזר כזה מאחורה, אז תזרמו. על מה נעבור היום בסיכום השבועי המיוחד הזה, שהוא סיכום שבועי שידבר בעיקר על התיקון, האם זה תיקון או קריסה, האם אנחנו עומדים לרדת שוב לשוק דובי. מזכיר לכולם, ירידה של 20% זה שוק דובי. 20% במדדים המרכזיים, דהיינו 20% ב-S&P לדוגמה. אז בואו נעבור על זה. קודם כל, אנחנו בערוץ שלנו 55,700. תודה לכם, לכל מי שהצטרף, לכל מי שחדש, לכל מי שוותיק, לכל מי שהביא חבר או חברה, בן זוג, בת זוג, חברים וכולי. אם אתם חדשים פה, אתם יותר ממוזמנים ללחוץ על כפתור סאבסקרייב, מיד אחרי זה להעביר את הפעמון להכל, כי החל משבוע הבא, או לא החל, חוזרים משבוע הבא לשידורים הישירים, לשידורים החיים, ויש לנו הרבה שידורים חיים. לסרטון הזה אני מציע לכם, בוא נראה רגע שעבר המצלמה כמו שצריך, רגע רגע, הכל פה תקוע, בוא נראה, לא עוברת, לא עוברת, טוב, אולי תעבור, לא עוברת, הנה, חזרה, אוקיי. לסיכום השבועי הזה החלטתי שיהיה סיכום שבועי מיוחד. במקום לעבור על כל רצף החדשות, מה שאנחנו בדרך כלל עושים, לבוא ולהסתכל דווקא על התיקון. יורכב מחדשות, אל תדאגו, כי החדשות הן אלה שגורמות לתיקון, אבל אני מציע לכל מי שמתעניין ורוצה להבין, או רוצה להבין בדיוק מה, איך, למה, תישארו עד הסוף. כי ממש בדקה האחרונה, או בדקות האחרונות, אני מעלה את הגרף שאני מראה בדיוק איפה היינו, מה היינו וכו'. אז לא לפספס, לא לעצור. יאללה, בואו נצלול פנימה. בואו נחזור למסך. שזה עובד, משום מה, היום הוא עושה יותר בעיות מבדרך כלל. אין לי מושג למה. בואו נראה. לא, לא רוצה להעביר למסך. בואו נעבור מסך ככה. ככה, עובר. לא, לא עובר טוב. עבר טוב. יופי. אתם יודעים, תקלות של ימים אחרונים. הוא לא רוצה שאני יעזוב את החופשה. אז ככה זה נראה, זה גרף ה-S&P, אוקיי? מה שאנחנו רואים פה זה ממוצע 150, ואנחנו רואים את גרף ה-S&P עם השפלים העולים, השפלים זה נקודות המחיר הנמוכות, והשיאים העולים, נקודות המחיר הגבוהות. אם אנחנו עושים זום אין על האזור הנוכחי, דהיינו על כל מה שקרה מאז ה-27 ליולי שבו התחיל התיקון, אנחנו יכולים למדוד את גודל הירידה או קצב הירידה, ובעצם אנחנו רואים שירדנו עד כה ב-5.9%. זה מה שירדנו ב-S&P 500. בנאסדק, אם אנחנו נציג אותו, שימו לב, בנאסדק, אנחנו ירדנו קצת יותר, הנאסדק הוא מדד הטכנולוגיה, הוא מדד הרבה יותר תנודתי, נדבר עוד שנייה על הטכנולוגיה, ושם ירדנו ב-8.5%. זאת אומרת, שאם אתם חוויתם בתיק שלכם ירידה גדולה מ-5-8% בתקופת זמן מאז ה-27 ליולי או ה-19 ליולי, תלוי מאיזה מדד אנחנו בוחנים, התיק שלכם, הפורטפוליו שלכם הוא פורטפוליו יותר תנודתי. בתקופות שהכל עולה אתם נהנים מעליות גדולות מהמדד, בתקופות שיורד אתם חווים ירידה גדולה מהמדד. זה כבר מסקנה. מסקנה אחת שכל אחד ואחת עם הבטן שלכם, עם התחושות הטובות, הלא טובות, אתם צריכים לקבל החלטה אם מתאים לכם בכלל כזו תנודתיות. אז זה עובדה, זה מה שירדנו, 5.9. עכשיו בוא נשאל את עצמנו, האם זה חריג? כי הרי יש פה אנשים שהצטרפו בחודשים האחרונים. זה נראה להם חריג, יש אנשים שהעבירו פתאום את תוכניות החיסכון ל-S&P 5, ואומרים, מה זאת אומרת לאבד 5%? אני רק מכיר מתחילת השנה עלייה. אז הלך קארטר וורף ובדק את הנושא, ומציג את הנתונים הבאים, שימו לב. וכן, כל הנתונים פה יבוססו על המומחים, זה לא סתם הגיגי מחשבה שלי. מאז 1927 עד נקרא לזה היום,
היו 239 תיקונים של 5%. 239. לא חריג, לא חריג. דרך אגב, אפשר לספור את כל התיקונים האלו, שימו לב כמה תיקונים, עוד עמוד ועוד עמוד ועוד עמוד ועוד עמוד ועוד עמוד. לחלקם כמובן לוקח זמן עד שמה שאתם רואים, time elapsed between corrections, זמן בין תיקון לתיקון, ותראו כמה עמודים של תיקונים, כל התיקונים שקרו עד היום. למה זה רלוונטי? כי כל מי שחושב שמה שקורה כרגע הוא חריג, טועה. מה זה טועה? טועה ב-260 וכמה? 239. זאת אומרת, תיקונים בשוק קורים. ואם תיקונים בשוק קורים, בואו נשאל את עצמנו קודם כל, למה קרה התיקון הנוכחי? למה אנחנו בתיקון? אז נתחיל מהתשובה הבסיסית. קודם כל, capitulation. מי שלא יודע מה זה capitulation, capitulation זה בעצם הנקודה שבה בירידות השברים זורקים את המגב ואומרים די, אני כבר לא יכול יותר, אני מוכר את המניות שלי. וcapitulation בעליות זה כשהדובים זורקים את המגבת שלהם. אנחנו יודעים שמייק ווילסון כבר העלה את מחיר המטרה, אנחנו יודעים שהרבה מאוד אנליסטים העלו את מחיר המטרה, כל מי שהיה בכנס ראה את השקף הזה, שבעצם הרי שהרבה מאוד אנליסטים מזיזים את מחיר המטרה ל-S&P 500, דיינו אומרים בסוף השנה S&P 500 יהיה גבוה ממה שחשבנו, טעינו. וכשהם אומרים גבוה ממה שחשבנו, טעינו, זה סימן מובהק לקפיצ'וליישן. עכשיו תבואו ותגידו, מה, גם הם עוברים capitulation? התשובה היא כמובן, כן, בדיוק אותה תחושה שאתם אומרים לעצמכם, למה אני צריך מניות עכשיו, עזבו אותי. הם אומרים את אותו דבר, למה אני ממשיך להיות דובי? עדיף להיות שורי. זה הלך והקצין עוד יותר, כשאופנהיימר העלה את מחיר המטרה ל-S&P 500, שימו לב, ל-4,900. מילא תום לי הוא תמיד מזוהה עם האופטימיסטים, עם האנשים שמסתכלים על שוק שורי, הוא יודע שהסטטיסטיקה אומרת שרוב הזמן אנחנו בשוק שורי, אז אין מה לאמר על שוק דובי, ומביא גם טיעונים טובים לזה, אבל אופנהיימר עולה לאולפן ב-CNBC ואומר, תקשיבו, השוק יגיע ל-4,900. זה אותה איתה, שימו לב, ידיעה שהתפרסמה בראשון לאוגוסט. ראשון לאוגוסט. זאת אומרת, שאם התפרסמה בראשון לאוגוסט, בואו נלך חזרה לגרף, מה קרה לנו בראשון לאוגוסט ב-S&P 500? שימו לב, ראשון לאוגוסט אנחנו פה, 4,000, רגע, אני אזיז פה את החלון שמפריע לי. ראשון לאוגוסט, אנחנו פותחים ב-4,580. בבקשה, הנה נקודת ציון מאוד ברורה, ולא בדיעבד, זה capitulation של המומחים. שאתם אוהב תגידו איך זה קורה, אז אני בקטנה. יש שלב הרדיפה, כמו שאנחנו רוצים אחרי מניות, אנחנו מאוד אוהבים לקנות מניות שעולות, עולות, עולות. ככה, בשלב מסוים גם האנליסטים מרגישים שהם חייבים לרדוף, כי הלקוחות שלהם אומרים, תגיד, איפה היית? מה אתה מספר לי שהשוק הולך לקרוס? השוק רק עולה. ולכן גם הם עוברים capitulation, זה תהליך טבעי שקורה. ובדרך כלל, בדרך כלל התזמון שלהם הוא הכי גרוע בעולם. למה? כי הם רודפים. הם עומדים ומתבצרים על העמדה שלהם, השוק ירד, השוק ירד, השוק ירד, עד הנקודה שבה הם נכנעים כבר והשוק כבר די, שבע כל כך שהוא מתקן. סיבה ראשונה, לאו דווקא הכי חזקה דרך אגב, אבל סיבה. סיבה השנייה היא כמובן כל מה שקורה בסין. בסין יש כרגע משבר אמיתי. משבר נזילות, הם מוכרים אגחים של האמריקאים, עושים הרבה מאוד דברים, יש שם משבר, לא הצליחו לצאת מהקוביד כמו שצריך, בגלל כל הסיבות שהם עשו, לא הצליחו לצאת מהקוביד, הכוונה ברמה הפיננסית, הכלכלית, כמו שצריך, ואנחנו יכולים לראות שגם האגח לעשר שנים שלהם, מצביע על זה שכנראה הם הולכים להיכנס למיתון כלשהו, אנחנו גם יודעים שאפל הוציאה את הייצור, והתחילה לייצר את האייפון 15 בהודו, ועוד ועוד. זאת אומרת, הכלכלה הסינית לא מוסיפה לנו יותר, היא ביתר סט, השבוע, אפרופו למה זה גם סיכום שבועי שהוא מרכז את הכל בפנים, הבנק המרכזי הסיני חותך את הריבית. חותך את הריבית כי הוא רוצה להאיץ את הכלכלה, הוא רוצה להחזיר אותה למצב של צמיחה. כמובן הממשל הסיני אומר, אנחנו נמשיך לצמוח, אנחנו נדחוף כספים וכל דבר אחר. אבל הזעזוע הזה, תוסיפו לזה את אברגרנד, ענק הנדלן מספר 2 בסין, שיש אומרים שגם ענק הנדלן מספר 1 בצרות, ו3 בצרות, ו4 בצרות, וכן זה ממש לא משנה. כרגע ענק הנדלן מספר 2, אברגן, מגיש מסמכי בקשה לפשיטת רגל. כל הדברים האלה מוסיפים לחץ וזעזוע למערכת מוניטרית, או למערכת בעצם פיננסית, שהיא גם ככה מורכבת ולא טריוויאלית, כי אנחנו עדיין בתקופת התאוששות. תוסיפו לזה את העובדה כמובן שארצות הברית
ירדה בדירוג החוב שלה, זאת אומרת, הורידו אותה מ-AAA ל-AA מינוס, פיץ', זה קרה שבוע שעבר, לא השבוע הזה, שבוע שעבר. גם זה מוסיף דלק למדורה, מוסיף חשש בשוק אצל המשקיעים, מדבר בעיקר על המשקיעים המוסדיים, מה שמקפיץ את האג"ח לעשר שנים לרמה הגבוהה ביותר מאז שנות ה-2000 המוקדמות. דרך אגב, כל מי שקורא גרפים יודע שבסך הכל הוא נע בתעלה, אבל לא צריך לגלות את זה לכל אחד. אוקיי, חוזרים חזרה לסיבות. אז דיברנו על הורדת הדירוג של החוב האמריקאי, עברנו על זה בסרטונים הקודמים, אני לא הולך להרחיב עכשיו על כל הסיבות ללמה, אלא רק למנות את הסיבות, והשבוע, אותו פיץ' גם מודיע ל-JP Morgan ולבנקים אחרים, שבגלל מערכת, בגלל הסיכונים במערכת המוניטרית, ובכלל מערכת הבנקאות, יש סיכוי שהוא יצטרך לעשות דאונגרייד, דיברנו גם על זה בסרטונים במהלך השבוע, גם זה מוסיף דלק למדורה, גם זה מתדלק את הירידות ובעצם נותן סיבות לאנשים להיות שוב דובים. וכל זה בעצם, אם אנחנו נחזיר אותנו לגרף של ה-S&P, בעצם מראה את הירידה של ה-5.9. אוקיי? זה מה שהיה לנו עד עכשיו. 5.9. עכשיו תראו, שנייה לפני שאנחנו צוללים לדברים שיש סיכוי שיוציאו אותנו. מהמשבר הנוכחי. בואו נבחן רגע איפה היינו בתחילת אוגוסט. איפה הגרף שלי? זז? זז. נעשה את זה פה. שימו לב. בתחילת אוגוסט או בסוף יולי, אנחנו היינו פה. בואו נשים את הקו, נעלים את הקשקושים. שנייה, נעשה את זה ככה. גרופ, יפה. זה המדד, ה-SPX. שימו לב, וחתכתי אותו פה, אתם לא רואים אותו עד הסוף, עד אפשר אנחנו נמצאים היום, זה ה-5.9, אתם רואים אותו בגרף קווי, שנעצר בעצם ב-27 ליולי, אוקיי? אפשר התחלנו את הירידות. תסתכלו כמה רחוקים היינו מממוצע 150. כל מי שיושב פה ונמצא בערוץ הזה יודע שאני מסתכל בממוצע 150 כסוג של מגנט למדדים, כל תקופת זמן. לקחתי את זה מ... איך אומרים בזה? מורי ורבי. קארטר ברקסטון וורף, את הממוצע 150, גם על זה יש סרטון באקדמיה, אתם מוזמנים ללכת לבחור למה בחרתי ב-150 לדוגמה. אפשר לראות שאנחנו רחוקים, או היינו רחוקים מאוד, מממוצע 150, וככל שהתרחקנו, הזהרנו פה בערוץ, ואמרנו, מתרחקים זה סיכון, מתרחקים זה סיכון, עכשיו גרף יכול להתרחק, אבל הסיכון קיים. אז ברמה הטכנית, גם זה קרה. דבר נוסף שקרה, אם נריץ את הגרף חזרה לאיפה שהוא היה, אתם רואים, זה הירידה. דבר נוסף שקרה במהלך הימים האחרונים, זה שברנו את ממוצע ה-50. גם כאן אני רוצה לענות לשאלה שעלתה על ידי אחד הצופים, אתם רואים את הממוצע ה-150. גם כאן אני רוצה לענות לשאלה שעלתה על ידי אחד הצופים. שמה, רגע, מה פתאום התחלת להסתכל על ממוצע ה-50? תמיד הסתכלת על 150. אין ממוצע אחד שמסתכלים עליו. יש הסתכלות או הבנה של הממוצעים, שבעצם הם קווי מגמה של טווח זמן קצר באופן אוטומטי, שמאפשרים לנו להסיק מסקנה. זה לפני יומיים קרה, שברנו את ממוצע ה-50. בעצם ממוצע ה-50 נשמר מאז מרץ. זאת אומרת, שברנו ממוצע ה-150. ברמה הטכנית, מה שזה עשה, וגם דיברנו על זה פה, זה אוטומטית מכניס למחשבים פקודות. אתם יודעות, כששוברים מתחת לממוצע ה-50, סימן שיש צרה, צריך להתחיל לצמצם קצת בהחזקה של המניות. אוקיי, עכשיו... איך הכל קרה, או בוא נוסיף למה קרה, או איך קרה, את מה הניע את הירידה הזו. כדי להסתכל מה הניע את הירידה הזאת, אנחנו צריכים קודם כל להסתכל על הסקטורים השונים. אתם רואים פה כל קו של סקטור, לא צריך להבין מה הקווים, אני עוד שנייה אסכם לכם את זה בטבלה. מה-27 ליולי עד ה-18 לאוגוסט. הסקטורים, שני הסקטורים שנפגעו הכי הרבה, זה סקטור ה-utilities, הוא מושפע מעליית הריבית, ו... סקטור הטכנולוגיה, כמובן הסקטורים הפגיעים ביותר. כשנכנסים פנימה ל-S&P, אתם ממש יכולים לראות שהסקטור שתרם בחודש האחרון, עשיתי פה חודש שלם, כי אני מקליט זה ב-19 לאוגוסט, בוא נאמר מה-26-7 זה כמעט חודש, הסקטור שתרם בצורה המשמעותית ביותר את הירידה, פה אתם יכולים לראות contribution, contribution זה התרומה לירידת המדד, אז אתם יכולים לראות התרומה לירידת המדד בנקודות בסיס,
זה בעצם הדרך שבה מודדים את זה. שני הסקטורים שתרמו הכי חזק זה information technologies, או האזורים, זה information technologies, שזה, אתם יודעים, הטכנולוגיה, ו-consumer discretionary, שזה ההוצאות הפרטיות. שני הדברים האלה תרמו בצורה משמעותית, כשכמובן information technologies נמצא במקום הגבוה ביותר. זאת אומרת, שהרלי, שהורכב ממניות הטכנולוגיה, הוא גם הגורם לירידות, הגורם המרכזי לירידות, כי בעצם מניות הטכנולוגיה רצו יותר מדי, וכל מי שמכם, שוב, נמצא בערוץ יודע שדיברנו על זה, שהם רצות, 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 באיזשהו נקודה הם יצטרכו לתקן. הם אלה שתקנו. ורוב הסיכויים שמי שצופה בערוץ הזה, לא מושקע כל הפורטפוליו שלו רק בחברו שלה, רק בחברות דלק ונדלן, אלא גם בחברות טכנולוגיה. ולכן הרגשתם תיקון יותר חזק ממשהו באמת, כי בסך הכל השוק ירד ב-5.9%. לא שאני מזלזל, אבל 5.9%. אוקיי, אז הבנו. עכשיו, בואו נחזור להאם זה חריג ואו מה עושים מפה. אז קודם כל, התמ"ג האמריקאי, התוצר המקומי הגולמי, ה-GDP, לפי הערכות של האטלנטה פד, שמודד את זה בצורה עקבית, נמצא כרגע סביב 5%. נכון, זה ירד קצת, כי יש פה איזה משהו של תחילת מדידה וכולי, לא משנה, לא ניכנס למתמטיקה של איפה, למה זה מקצין את עצמו, בגלל זה אני לא מתלהב ואומר זה יהיה 5%, ממש לא, זה יהיה פחות, אבל זה לא יהיה הרבה פחות, זה לא ירד לשלילי. זאת אומרת שגם ברבעון השלישי, אמריקה לא מתחילה את התנועה לכיוון או את תחילת המיתון. לא אומר שלא יהיה מיתון, לא אומר שלא יהיה מיתון בעוד 3 חודשים, שנה, שאתה אין לי מושג אם יהיה או לא יהיה. אני כן יודע להגיד שהנתונים, כפי שהם מוצגים היום, לא מבשרים את הברבור השחור שעשוי לקרות, או את הנפילות, לפחות נכון להרגע. יכול מאוד להיות שזה ישתנה כבר בשבוע הבא, ועוד שנייה נדבר על שבוע הבא, כי הוא קריטי לקביעה של מה הולך לקרות. אז זה התמ"ג. סטטיסטיקה. למה כדאי להישאר מושקעים? ריין דיטריך מעלה את זה, וגם שיתפתי את זה בטוויטר שלי, שבעצם תיקונים הם משהו די קבוע. כמו שהראה קארטר וורף במדינה מ-1927, בא ריין דיטריך ומודד מ-1950. והוא אומר, תשמעו, מניות או מדדים S&P 500 מתקנים. כמה פעמים הם מתקנים בשנה? תיקון של 5%. 3.4 פעמים בשנה. עוד שנייה נסתכל כמה פעמים תיקנו אנחנו. 3% זה 7 פעמים. 10% תיקון, שזה כבר ירידה משמעותית, 1.1, 15% 0.7, וכמובן כניסה לשוק דובי 0.4. למה? כי רק כל 4 שנים, פחות או יותר, או 5 שנים, יש כניסה לשוק דובי. במקרה הנוכחי זה קרה ב-2020 בגלל הקורונה, וב-2022. אוקיי, אז הוא אופטימי. בואו נמשיך ללנס רוברטס. לנס רוברטס גם כן מראה גרף שהגיע מקרסון גרופ, וגם את כל הנתונים שאתם רואים פה אתם ראיתם בסרטונים לפני, אני פשוט מרכז לנו את הכל כדי שיהיה לנו הבנה מה היה השבוע בעצם, איך יוצאים מכאן. וראינו כבר שהתקופה הנוכחית הולכת להיות תקופה מעצבנת של דשדוש. אתם רואים כל האזור הזה, ולמה? כי בשנה שהתחילה בצורה מאוד מאוד חזקה, וכולם פה ראו תשואות מדהימות, אחרי זה יש את הקונסולידציה, את המצב שבו המשקיעים נרגעים רגע, מחשבים, רוצים לראות שבאמת, מה שנקרא, המניות הקדימו את השווי שלהם, רוצים שהשווי יגיע לכיוון המניות, ואז נרגעים. סיבה שנייה. אוקיי? יפה. אז מה עושים מפה? מה הולך לקרות בעצם משבוע הבא, ולמה שבוע הבא הוא שבוע המבחן, נקרא לו ככה. למה שבוע המבחן? כי בעצם שבוע הבא, שבוע הקרוב, וכל מה שאני אתאר כרגע לגבי השבוע הקרוב, ישודר בשידורים, חיים בלייבים, בכל דבר אחר, אל תדאגו, אנחנו נחווה את האירועים האלה ביחד. קוראים שני אירועים דרמטיים לשוק ברמה המקרו-כלכלית וברמה המיקרו-כלכלית. עם מה נתחיל? בוא נתחיל עם המיקרו, עם חברה שכולנו מכירים. השבוע, או בסוף השבוע, ביום רביעי, השבוע הקרוב, בסיום המסחר, אני לא אעבור איתכם על כל הלוגויים שמדווחים שבוע הבא, אתם יכולים להסתכל לבד, אבל החברה היחידה שמעניינת את כולם שבוע הבא,
לא אחרת מאשר NVIDIA. אני יודע גם סנופלק ופלטון וביידו ועוד מדווחות, תעזבו, תסתכלו על התמונה, תעשו סקרינשוט, אחרי זה תעבור על במדווחות. אבל NVIDIA בסיום המסחר הולכת לדווח. אם כל הרעלי שקרה היה מתודלק מ-AI, לפחות ככה אומרים הדובים, אז NVIDIA, הכהנת הגדולה של ה-AI, היא זאת שתיתן את הטון. אם היא ביום רביעי בסיום המסחר מאכזבת בדיווח התוצאות, בהחלט יכול להיות שאנחנו נכנסים למגמת ירידה הרבה הרבה יותר משמעותית. למה? כי בעצם כל העלייה שראינו, בואו נחזור לעלייה שראינו, כל העלייה שראינו החל מאוקטובר, אוקטובר 2022, תודלקה הרי על ידי ChatGPT ו-AI, ואם NVIDIA הולכת לספר שזה הכל פרסה אחת גדולה, לא רלוונטי. אוקיי? אז NVIDIA ביום רביעי אנחנו כמובן יהיה בלייב, בלייט נייט, אל תפספזו, שימו לכם ביומנים, 10:39 זה יתחיל ביום רביעי. זה אחד. עד אז, יכול להיות שכבר לפני, כבר ביום שישי היו ניצנים של חברות, יוניטי, ועוד שכבר סיימו, היו ירוקות וסיימו ירוקות, ובאפטר אוז ירוקות, זאת אומרת, כבר מתחיל לראות ניצנים, אבל תזבו, זה ניצנים קטנים מדי, יום רביעי יהיה יום משמעותי. עד אז, עדיין יכול להיות שנראה עוד קצת ירידות, עדיין יכול להיות שנראה עוד קצת מורכבות. דרך אגב, אני אוסיף לזה שבעיה נוספת שקיימת כרגע זה שהמשקיעים בכלל בחופש, ואין נזילות מספיק גבוהה. לצד אין נזילות מספיק גבוהה, כמו שראינו גם בסרטונים קודמים, הם הוציאו כספים בינתיים לאגח, אמרו זו, אנחנו יוצאים לחופש, תנו לנו באגח, עזבו אותנו משטויות, ולכן הרבה כסף יצא, זה מה שיוצר גם חלק מהתנודתיות. אבל בואו נמשיך. אז NVIDIA היא תקבע. ברמת הגרף, תסתכלו, זה הגרף של NVIDIA, אוקיי? אני לא שם אותו בנרות, אני שם אותו בכאלה, נקרא לזה עצמות, שתוכלו לראות בצורה יותר טובה. גם NVIDIA, אתם יכולים לראות, ברחה מהממוצע, ובעצם בתקופה האחרונה מתיישרת. אפשר לבוא ולהסתכל ולהגיד, שמע, אנחנו רואים פה head and shoulders, אנחנו רואים פה מגמת תיקון, אנחנו רואים הכל נכון. דרך אגב, היא עדיין רחוקה מהממוצע שלה. עדיין רחוקה מהממוצע 150. ועדיין יש לה גאפ לסגור. ועדיין היא יכולה לרדת בשבוע הקרוב, אם היא תרד לסגירת הגאפ, זה יביא אותה איפשהו לאזור ה-150. אתם רואים את הגאפ פה? לאזור ה-150, אפילו מתחת ל-150. אז אני לא מתכוון להמר על דיווחי NVIDIA, יכול מאוד להיות ש-NVIDIA הולכת להביא מספרים פסיכיים לחלוטין שהשוק כולו יאהב, וגם יכול להיות שיתך זה, ואנחנו לא יכולים לדעת. אני חושב שהסטאפ הטכני שהיא מגיעה אליו מראה שבעצם החל מיוני היא לא זזה יותר מדי. אתם יכולים לראות אם נשים פה מלבן, תסתכלו, אפילו לפני האמת, החל ממאי כמעט, או אפילו מאזור הגאפ, היא לא זזה יותר מדי. אתם רואים, תראו, היא תקועה באזור הזה. אתם רואים איך היא תקועה? פשוט תקועה. אוקיי. זה קטליזטור מספר אחד שיכול להיות או המאיץ למעלה או המאיץ למטה, אבל הוא אירוע, אירוע. איזה עוד אירוע יש השבוע מכיוון המקרו-כלכלי? ג'קסון הול. בקנזס סיטי נפגשים נגידי הפד לסימפוזיום השבועי שלהם, לסימפוזיום השנתי שלהם, סליחה, לדיון האופסייט שלהם. שבו הם הולכים לדון במדיניות מוניטרית, הם הולכים לדון בעצם במוניטרית ופיסקלית במקומות שהם יכולים להשפיע כמובן. הם הולכים לדון האם הולכים להמשיך לעלות ריבית או לא, איך הם רואים את הכלכלה, איך הם רואים את התמ"ג, למה התמ"ג החיובי הוא טוב לאמריקה, הוא גרוע למי שסוחר בשוק ההון, לדוגמה. כי תמ"ג חזק אומר שהפד יכול להמשיך לעלות ריבית, הפד יכול להמשיך לעלות ריבית, זה לא טוב לשוק המניות, לדוגמה. אוקיי? הם הולכים לדון בכל הדברים האלה, כאשר בעצם יש לוז מאוד ברור של מה הולך להיות, כשחלק המרכזי זה שביום שישי ב-10 בבוקר, לפחות למעט אם יהיה עדכונים אחרים, ואז כמובן אני אעדכן אתכם שיהיה לייב. בדרך כלל אני לא עושה לייב ביום שישי לתוך או על סף כניסת שבת, הפעם אם באמת ביום שישי ב-10 בבוקר זה קורה, יהיה לייב מיוחד שבו נגיד ג'רום פאוול הולך לסכם את ג'קסון הול. זה האירוע המרכזי השני, כי בעצם אם מה שאני לא בטוח שהולך לקרות, בצורה שאני אתאר אותה, בואו נתאר רגע את שני הצדדים. הצד הפסימי, הפד ממשיך להיות נץ, הוא אומר אנחנו עדיין רוצים 2%, לא מעניין אותנו כלום, אנחנו הולכים לעלות ריבית מבחינתנו, לעלות ריבית גם ל-10%. השוק ייבהל להיכנס להיסטריה וימכור מניות. אין, לא חושב אחרת, כאילו אין ספק בכלל. זאת אפשרות אחת.
בצד השני של הסקאלה, באפד, ואומר, אנחנו בוחנים, אנחנו רואים נתונים אופטימיים, אנחנו רואים נתונים שמשתפרים, אנחנו הולכים לבחון את קצב העלות הריבית שלנו פגישה אחר פגישה, אבל אנחנו מבינים שאנחנו כנראה יכולים להתחיל למתן את קצב העליות. זאת אומרת, מסר יותר נקרא לו יוני. לצד המסר היוני הזה, אם הם יגידו את כל הדברים הטובים האלה, וישדרו אופטימיות לשוק, השוק יגיד, אוקיי, נגמרו העלות הריבית, בואו נתחיל לתמחר את הורדות הריבית. ברגע שיש את הדיון על הורדות הריבית ולא על העלות הריבית, אוטומטית זה נותן אור ירוק לשוק להתחיל לעלות, וכשזה נותן אור ירוק לשוק להתחיל לעלות, אתם יודעים לבד מה קורה, הכסף חוזר חזרה לשוק וכו'. עונתית, גם ספטמבר הוא לא חודש מי יודע מה, אבל הוא עוד איכשהו תקוע בין לבין, הרלים בדרך כלל קורים באוקטובר, אבל בגלל כל האירועים מרכזיים, בגלל אנווידיה, בגלל הדרך שבא עלינו, בגלל כל דבר, כל זה מתכנס. אז עכשיו, בואו נחזור לגרף, כי בסוף כנראה כל התשובות נמצאות אצלנו בגרף. אז ככה נראה הגרף של ה-SP, ככה נראה הגרף של ה-SPX. ראיתם אותו לפני 20 דקות בערך. אני רוצה לצייר לכם משהו שבדרך כלל אנחנו לא מציירים בצורה שאנחנו בצורה הזו, אבל בואו נראה פה משהו מעניין. אני רוצה לחפש פה את ה... לא זה, רק שנייה, איפה מה שרציתי לצייר לכם. היה לי את זה מקודם. רגע, אנחנו נמצא את זה עוד רגע. אני רוצה לצייר לכם פה תעלה. איפה? לא פיב צ'אנל. איזו תעלה שני נבדה. פרלל צ'אנל, בבקשה. תסתכלו. אני הולך לשפל של ה-13 לאוקטובר. דרך אגב, אתם יכולים לעשות אותו דבר. זה אינדיקטור בטרדינג ויו. אני מסמן את התחתית של מרץ, פה אתם רואים, ואני מותח תעלה מקבילה. בעצם אני מותח שני קווים מקבילים. ותראו איזה קסם. מהתחתית של אוקטובר לנמוך של 13 למרץ, מתחנו שני קווים מקבילים, לחלוטין, ראיתם, מתחתי את הקו מקביל, ושימו לב, כל מה שעשינו זה ננו בתעלה. ותנחשו מה קרה ב-27 ליולי, היינו בשיא של התעלה, ועכשיו אנחנו מתקנים כלפי מטה. בואו נבחן את התיקונים, יחד. התיקון הראשון שהיה לנו בתוך התעלה הזאת, זה התיקון הזה, ירדנו כ-8.9%. התיקון השני שהיה לנו בתוך התעלה, בואו נסדר את כל התעלה שתוכלו לראות אותה בבירור. התיקון השני שהיה לנו בתוך התעלה, בואו נבחן אותו ביחד. היה תיקון של 9.2%. כל שאר התיקונים היו תיקונים הרבה יותר שטחים. פה יש לנו איזה תיקון צ'יק, בואו נסתכל יחד. כלום 3% בערך, 2.7. ואנחנו בתיקון הנוכחי. ועכשיו כל אחד ואחת צריכים ויכולים לשאול את עצמכם את השאלה, האם נגיע לחלק התחתון של התעלה, או לא, אני רגע מעלים אפילו את הממוצע 150 שלא יפריע לנו, שיסתכל רק על הנרות. ואם אתם רוצים, יותר נוח, אפשר גם להעביר את זה לכאלה ברים, זה ממש לא משנה, נחזיר את הנרות. בואו תשאלו את עצמכם, האם אנחנו נעצר ב-5.9? יכול להיות. נמשיך ל-8.2? יכול להיות. נמשיך לתחתית התעלה, לאזור ה-9.5%? נגיד יכול להיות, בוא נחגע ל-Worst Case Scenario, סוף אוגוסט, אנחנו בירידה של 9.5%. כל זה, וכל מי שמנתח טכני פה יודע, עם כל הכאב של הירידה של כמעט 10% הזה, כל עוד אנחנו שומרים על התעלה, שומרים על הטרנד העולה, שומרים על כל דבר שקורה, אין פה שבירה של מגמה. איפה תהיה שבירה של מגמה? כמובן, כשאנחנו נשבור כלפי מטה, ואז לא יהיה לנו יותר את הטרנד העולה. אז אם אנחנו נרד 9.5%, נעצר וזהו, ויום שישי הייתה הירידה האחרונה, או נמשיך, קשה מאוד לדעת. אבל כן ניתן לדעת שכרגע, לפחות בנקודת הזמן הזו, אנחנו נמצאים בתיקון, תיקון שנולד ממניות הטכנולוגיה. ראיתם את זה לפני, נכון? כן, ראיתם את התעלה. תיקון שנולד ממניות הטכנולוגיה. ומניות הטכנולוגיה ביום רביעי יעמדו למבחן כשהכהנת של ריצת ה-AI תהיה NVIDIA. התנועה הצפויה של NVIDIA היא קצת מעל 10%, דרך אגב גם לזה יש סרטון שמראה איך מחשבים את התנועה הצפויה. לדעתי תנועה יותר מ-10% לאיזשהו כיוון, וגם כאן אני לא הולך לאמר על הכיוון, כי באמת שאני לא יודע איזה תוצאות היא הולכת להביא. הכותרות שקראנו עד היום יכולות להביא תוצאות מטורפות, מצד שני יכול שהם לא יצליחו לייצר את הכמות, ולכן הם לא יכולים לממש ברבניו את ההזמנות. אז אנחנו לא יודעים. גם אנחנו לא יודעים מה הפד יגיד, אנחנו לא יודעים כל דבר אחר. אז אם נסכם, אנחנו בתיקון. כרגע,
כשישבר פה משהו משמעותי, נדע להגיד, אנחנו בהרבה יותר מתיקון. כרגע אנחנו בתיקון, תיקון שקורה עשרות ומאות פעמים בהיסטוריה. תיקון סביר, תיקון הגיוני, וגם ציפינו שהוא יקרה. מתי הוא יסתיים אנחנו לא יודעים. אם NVIDIA וג'קסון הול לא מוציאים אותנו מזה, צפו להמשך ירידות. אם הם מוציאים אותנו מזה, היה תיקון שיכול שימשך גם 6-7-8%, כי עד אז עוד יהיו יכולות להיות ירידות. אנחנו נצטרך להיות ביחד. מה שאני כן יודע להגיד, ששבוע הבא, גם אתם וגם אני נמצאים בדיוק באותה נקודה בעולם, שבו אנחנו יכולים לא באותה נקודה בעולם, אני נמצא בארצות הברית, אבל לא משנה, אנחנו יכולים לשדר בלייב, ובו אנחנו יכולים להתעדכן בהכל. אז מה אני אגיד לכם? יש לנו שוק מעניין, נכון? סוף סוף יש אקשן, לא רק עולים. אז בואו נסיים בדבר הזה. הסתיים או לא הסתיים, את זה אנחנו נגלה רק בימים הקרובים, בין אם זה מ-NVIDIA, או שנגלה את זה כמובן מג'קסון הול, מה שבטוח שאת כל הדברים נשדר בשידור ישיר. אם נהנתם, פרגנו בלייק. אני הייתי מיכה מאמריקה, עכשיו בטוקיו. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. יאללה ביי.